אין על עדויות ואין על ירון. אם עוד לא השתמשתם בעילוי הזה, כדאי לכם עדויות, סרטונים, עריכות, כל מה שאתם רוצים. למעלה מ10 שנים שאני עובד עם ירון, עדות של לקוח מביאה עוד לקוח ועוד לקוח ועוד לקוח. לקחתי את העסק שלי מאפס לחברה של עשרות מיליונים בשנה, וזה לא היה קורה ללא סרטוני עדויות. אנשים רואים את הסרטונים האלה והם מגיעים אליי חמים. אני לא צריך להתאמץ כל כך, לשכנע ולשווק ולמכור. הם מגיעים אליי, הם כבר טוב, רגע, איפה אני בוא, כמה משלמים, איפה אני נרשם. אני יכולה להגיד שיש צמיחה מאוד מאוד גדולה בעקבות הסרטונים שאני מפרסמת. ברגע שהעליתי סרטון שירון הכין לי, ראיתי מיד סגירות של הרצאות. אני פשוט מעלה סרטון שירון צילם, וזה מדהים, מדהים כמה שזה פשוט סוגר את הרישום. אחד המנועים החזקים שהכפילו לי את ההכנסות, הסרטונים של ירון, חד וחלק. וואלה, זה עבד לי. העליתי את זה, הראיתי את זה לאנשים, בכנסים, נרשמו לי בכמויות. חייב עדויות בדפי נחיתה, באתרים שלנו, בנראות שלנו ברשת. זה דברים שאנשים מחפשים וחשוב וזה עובד. יצא לי כבר כמה לקוחות שהתלבטו, וזה כאילו מטורף איך שזה שכנע אותם לסגור ולהתקדם. חייבים עדויות. עדויות זה מה שנוגע בלבבות של אנשים, זה מה שפותח אותם לבוא ולהצטרף לכם, וירון הוא הכתובת. אני פשוט אומר, לכו אליו, הוא מקצוען, הוא יעשה לכם את העבודה, ממליץ בחום.